קודם כל, בוא נגדיר את המחלה. ישראל חולה כבר כמה עשרות שנים במחלה של תגובה לפי תוצאה ולא לפי כוונה. זאת אומרת, כולנו יודעים שאם הוא חס וחלילה, אם איזה קסם היה נופל והורג עשרה אזרחים בבת אחת, התגובה הייתה. אנחנו הפסקנו להגיב, או כמעט הפסקנו להגיב כמו שצריך, על הכוונה שלהם להרוג אזרחים, על הכוונה שבסיסים ייפגעו, אלא רק על התוצאה. עכשיו, אם אנחנו לא מגיבים, זאת אומרת, עם כל מה שאנחנו מתלהבים מהיכולת הגנה המופלאה, שבאמת כל הכבוד, זאת אומרת שאנחנו ממשיכים את אותה קונספציה שמגיבים רק לפי תוצאה ולא לפי הכוונה. התגובה חייבת להיות על הכוונה, והכוונה הייתה, אגב, אף אחד, או פחות מדברים על זה, כן. מה זה לירושלים? לא אכפת להם אפילו להבהיר את הכל על אל-אקצה. אתמול היו עירותים מעל אל-אקצה, אני בכוונה לא אומר מעל ירושלים, מעל אל-אקצה. זאת אומרת, מבחינתם זה היה, לכן ישראל חייבת להגיב. מתי ואיך? אגב, זה בכלל לא רע שבמשך כמה ימים יהיו כל מיני הדלפות. נתקוף כאן, נתקוף שם, שימלאו דלק, שנראה את התמונות מאיראן בדיוק כן. כמו כאן. ואני בכלל לא רוצה לחשוב על איזושהי אפשרות, ואגב, אני מציע גם לשים לב, סוכני ההשפעה האמריקאים בישראל כבר התחילו ברשתות עוד בלילה, תראו, אולי נהיה אחראים כמו שמיר אז, פתאום משווים את זה ל-91. רבותיי, ב-91 שמיר לא הגיב, כי ארצות הברית תקפה, לא אמרה רק תישארו עם זה. אם ארצות הברית והקואליציה תמשיך לתקוף, בבקשה, אנחנו מוכנים. לכן כל ההשוואות האלה כן. של סוכני ההשפעה האמריקאים כאן, אני מציע, אני לא רוצה לחשוב בכלל שישראל לא מגיבה.